היי, מה קורה, גבי? סתם, פשוט... אני כל החיים שלי זוכה במקום הראשון, ופתאום, לא רק שאני מגיעה למקום שני בסייף, גם בסריגה, על מסורי יותר ממני. לא, אני באמת לא רוצה להתחרות יותר בשום דבר, לא בריצה, לא בסריגה ולא בתחרות חלזונות. זה בסדר. את פשוט פוחדת להתאכזב. תראי אותי. כל ימי ההולדת בחיים שלי תמיד היו זוועה. את יודעת מה זה בשביל ילדה בת שש, לצפות לקבל במתנה את המדריך לבעיות עיכול של חיות משק, ובמקום זה לקבל ברבי? מה, האמת שלא, אני לא ממש... אם אני הייתי מפסיקה לחגוג ימי הולדת בגלל הפחד להתאכזב, אז לא היה לי את הערב הזה. אבל אלמה סורג הרבה יותר מהר ממני. באמת חשבת שתצליחי לנצח אותו בזה? את מסוגלת לשבת 3 שעות בלי לזוז? כל מה שקשור לעצלנות, אי אפשר לנצח את אלמה. ומסי הוא... הגבי של העצלנים. תודה. ובקשר לסייף, פשוט תמצאי מה את יכולה לעשות יותר טוב, ובפעם הבאה תזכיר במקום הראשון. אוקיי, את צודקת. אני פשוט אתמקד בדברים שאני לא טובה בהם, ובמקום ישר לוותר, אני אתאמן על זה עד שאני אצליח. בדיוק. נגיד בסלסה, אני ממש גרועה, אז אני אלך להתאמן קצת עם סתיו עד שאני ארגדנית סלסה הכי טובה שיש. אל תתקרבי לסתיו.